יאללה. שלום לכולם, כאן אני. אוקיי. למה אנחנו כל כך גמדים? אוי לא, אנחנו מתכווצים. אוי לא, מה נעשה? אוקיי, ועכשיו זמן לשאלה קצרה. מי היה נשיא ארצות הברית השלישי? פוטין. פוטין! טעות. איפה אתה? איזה משחק אתה? אתה בתיבה הזה? כן. בתיבה המשותפת? תבדוק אם אני לידך. אתה לא. אתה בעץ הגדול? כן. אתם לידך. 8, עכשיו התחלת? כן. אני לידך. אתה בעץ הענקי? נו, כן. כן, אני איתך. אני כמעט פול. אני חושב שאני פול. לא, אני לא. אני צריך מכנסיים. תצא לי מכנסיים ואני פול. אני צריך מכנסיים גם. רוצה את ברזן שם? מכנסיים מדיימונד, וזה דיימונד מחושף, וזהו. יש לי בשבילך. בוא אליי, אז אתה בעץ הגדול? לא. אוקיי. אתה באמצע? כן, עכשיו אני מסתכל שם. אני באמצע, אז אל תהרוג אותי. אז אתה? כן, קח. תביא לי מכנסיים. לא, מחושפות. קח גם ברזן שרפנס IV. איזה שרפנס? IV. וואלה. תודה. זה יורים עליך. שירו, אני לא זז. אין לי חצים, תביא לי חצים. אתה צריך חץ אחד, כי זה אין סוף. נו. נורים בי בלי סוף. נו, אני צריך פה זה, קשת עם פאנץ' 2. לי יש אחד. יש לי 2. תביא לי. נראה לך? אני אביא לך אחריו שרפנס 3. אכפת לי. שקרן, אין לך. יש לי. תראה. הנה. תביא ואני אביא לך. לא צריך. יש לי IV, לא צריך. כן, אבל יש לי צ'סט פלייט בשבילך שרפנס פרוטקשן 3. שרפנס, שכחתי מה זה. חדות. קח את החרב וגם את הצ'סט פלייט. תראה גם שזו הוכחה שזה שרפנס 3. הנה, תסתכל עליכם, רואה? עכשיו תביא את הקשת. תביא את הקשת. מה? תביא את הקשת. בוא נראה. כך. קשת, לא זבל. לא מביא לך את הקשת. אוקיי, תביא לך. בטוח לקחת את הדברים הקרקעות. בונים אלינו. מאיפה? משם. שמתי לב! תשמור שהוא לא מגיע, אם הוא מגיע תירה בו, אני הוא לא עושה חומה, הוא עושה חומה, אחי. אני אפוצץ את הגשר המוסרח הזה ב-TNT. תשמור שהוא לא מגיע. פשוט תשמור. טוב. וואי, יש שם טים. יופי, הם ימות תכף. אל תדאג. מישהו הגיע לפה! אני יודע. אני רוצה סטופ. הרגתי. יופי, ואני... תשמור עליי, אין לי חיים. תשמור עליי גם אתה. גם לי אין חיים, נדבע. קח קשת. תראה מה רשמו בצ'אט. יס. אני זורק עליך את כל הזה. יש לי גרזן IV. לא זמן טוב מוטי. הנה, יש שם תתים, באו אלינו, בוא תעזור לי. אני בא. הרגתי, לא צריך. זוז! זה רק שנינו. אוקיי. צ'יטר. ג'יג'י!
מה GG? צ'יטר. ג'י ג'י. צ'יטר. אני לא צ'יטר. אתה כן, אתה הפעלת צ'יטה על השנייה שהרגתי אותך. לא. אתה כן, שקרן. נכון, נכון, הוא הביא צ'יטים, אין מצב. יש מצב. אתה הפעלת צ'יטים. קפצת, נכון? נכון. אוי. לא! איך מפה? אוקיי, יש לנו שתי אני שאלות. לא יכול לזוז. גם אני. נפלתי. אוקיי, אם אני טועה על השאלה הזאת, אני מת. מי גילה את ברקלי? וושינגטון. טעות. איפה יופי, אתה בחול? אתה לידי. הנה אתה חמודי. גם אחד. אני אקח קיט. לקחתי קיט מהטבע. דברים נובים. קשת. שאין לי חרב. איזה מזל שיש לי אנדרפר. אני מת. אני בא. זה אני, זה השיט. אני מת. אני מנסה. תחצוף את הבלוק. אתה יודע, מתתי. מה? אתה הרגת אותי, כתוב, הנה. לא, אתה יודע דברים. אני? זרקת קשת הרגע. יש לי אחת. לול. אחי, תיפול. באמת לא כדאי לך הנה, לגדול. תראה, אני נופל. צ'יטר. כל אמן. אני חייב אוכל. עוד מעט יופי, יגמר מלך. לך אוכל. צוחקתי אותי. שמתי לב, הנה, תראה מה אני עושה עכשיו. הפלת את זה. הפלת את זה למטה. זה לא פגע בשום בלוק, אתה יודע. זה ה-TNT האחרון שלי. מה אכפת לי? מגיע לך. עכשיו אתה מת על בטוח. נו, באמצע תיבה. תהרוג אותו. מה אתה? נראה לך הוא פי 100 עליי. לק, הוא נוב, אחי. יש לו מכנסיים מחושפות. אוקיי, זה לא נשמע נוב. מי? הוא בא אליך, תזהר. תמות. איזה צ'יטר, היית עם זה. מולטי אור אני יודע. צ'יטר. רצח אותי הבן זונה. הרג אותך כשאתה צ'יטר. חכה שנייה. חברים, אנחנו עוד דקה נסגור את הסרטון. עוד דקה חברים, עוד דקה. יש לנו זאת אומרת עוד משחק אחד. טוב, אני אשאר עוד למשחק אחד ואז נלך לעשות שיעורים. אוקיי, כי יש לנו עוד דקה, אתם בוא מהר. יש לנו עוד דקה. קפוץ! לא באמת, קפוץ. אתה לידי? לא. אתה בחול? כן, עוד פעם, 4 שחקנים? כן, 5. כן, אתה איתי. תכף, אבא! טוב, חברים, אני חייב לסגור. ביי חברים. אז טוב,